שלישי. השבוע נערך כנס בינלאומי, האקתון, לטובת בריאות נשים במדינות מתפתחות, וזו ההזדמנות שלנו נאמר לילה טוב לצמרת פירסט. שלום, ערב טוב. את יזמת מרצה בינלאומית, יועצת לחוסן ארגוני, והשבוע המנטורית בהאקתון וירטואלי בינלאומי במקורו בישראל לבריאות נשים במדינות מתפתחות. מה ניסיתן לפצח בעצם? מה שניסינו לפצח, בעצם אנשים רופאים ואנשים עם רעיונות חדשניים מכל העולם, באו לפצח בעיה אקוטית שהורגת נשים, בעצם גורם מספר אחד לתמותת אמהות בעולם. זה הפלה לא בטוחה. אישה שרוצה להפסיק את ההיריון, זו בושה. יש מקומות בעולם שזה באמת לא עובר שום דרך רופא בשום צורה. 25 מיליון נשים מנסות לבד. בוא נראה את הנתונים על המסך של ארגון הבריאות העולמי, מתוך הבדיקות שהם עשו עד 2014. מתוך 56 מיליון הפלות, כמחצית, הן הפלות לא בטוחות. שאישה לוקחת את החיים בידיים. ושליש מתוכן ממש נחשבות מסוכנות, עם סיכון גבוה במיוחד למוות, בעיקר באפריקה. נכון. והקבוצות שלקחו חלק בהאקתון הזה ניסו לתת פתרון. בואו נראה את הדוגמה של הצוות שהגיע מבנגלדש. כן. הנה. Generation method is something beyond medical vacuum aspiration and medical abortion. For Tilotama, These are methods which have been practiced remotely for years. And finally, we are revealing them to the world now. עכשיו, כשהצוות הבנגלדשי, למשל, מתייעץ איתך, כמי שמריצה גם מיזמים כאלה באפריקה, כשאומרים לך ללוות פרויקט כזה שיוצא לדרך, מה הטיפים שאת נותנת להם? איך אפשר להפוך מיזם שאולי אין לו כזאת כדאיות כלכלית, ואולי מגיע בעיקר ממניעים אלטרואיסטיים? איך גורמים לזה לקרות? את מעלה נקודה מהותית, כי בעצם אנשים נכנסים לתוך ההרפתקה הזאת במחשבה של אני בא להציל חיים וכולם יבואו אחריי. אני למדתי בדם, יזע ודמעות שזה פשוט לא רלוונטי, הרצון שלך להציל חיים. זה מאוד נאיבי, ואני ממש פיתחתי עכשיו סדנה שנקראת Hacking Your Blind Spots, שבעצם אני מלמדת ארגונים ואנשים ויזמים פרטיים להבין איפה השטחים המתים, מה נמצא במרחב העסקי שהם לא רואים. מניעים של גופים, גופים שהם לא לוקחים בחשבון, המוטיבציות, אג'נדות של אנשים כדי לקדם חדשנות. אז צוותים של חוקרים וחוקרות, חדשנים וחדשניות מכל העולם, שמנסים לפתור את העניין הזה של הפלות מסוכנות, מה הנקודות העיוורות שלהן? ממה צריך להיזהר או במה צריך להתמקד? כן, בתחילת הדרך בעצם. לצערי אני אגיד משהו שהוא קצת קונטרוברסיאלי, אבל צריך להיזהר מארגוני הבריאות העולמיים. מה זאת אומרת? לצערי יש המון אתגרים, כי אותם הגופים הגדולים הם פשוט הם מדברים על innovation, אבל הם לא יודעים, כן, הם מדברים על חדשנות, אבל הם לא מצליחים באמת להכיל אותה, ומתייחסים למיזמים קטנים כמו שמתייחסים לחברות ענק. עכשיו, חברות ענק, יש להם נניח תרופה אחת שהם מוכנים לתרום בחינם, ועוד עשרות אלפי מוצרים שהם מרוויחים עליהם אלפי אחוזים. אבל כשסטארט-אפ מגיע, יש לו מוצר אחד קטן, וזה מה שהוא יודע. והם פשוט לא יודעים, החברות הגדולות בעולם, המולטינשיונלס, הם כבר הבינו איך ליישם חדשנות. אתה יודע, מה שאת מתארת, מזכיר לי את המרוץ לחיסון עכשיו של הקורונה. כלומר, איך מתכללים את כל הדבר הזה? את רואה את נקודות ההשקה? אני מרצה על זה כל הזמן, ואני לא רק רואה את נקודות ההשקה, אני מרגישה את הכאב, אני חווה את הכאב, ואני חושבת שהפעם היחידה שהסכמתי עם משהו במדיניות של טראמפ, זה להפסיק את המימון לארגון הבריאות העולמי. מה את אומרת? עם כל הצער אני אומרת את זה. אז איך מפצחים את המטריקס הזה? איך, אם אני הולכת איתך, ובאמת ארגון גדול מדי, אולי איזשהו דינוזאור שלא יודע איך להתמודד עם חדשנות? צריך להבין, וזה מה שאני מלמדת. כן. להבין את המוטיבציות, את האג'נדות, להבין מי בעלי העניין, ולרתום אותם בצורה יצירתית. לא נניח, אני הנחתי, מהמיזם הקודם שלי שמנכלתי, אני הנחתי שלהציל חיים ולחסוך עלות, זה מספיק. אבל אי אפשר להניח את זה. אז מה היה צריך לעשות ארגון הבריאות העולמי עכשיו, גם סביב הבעיות המתמשכות במדינות המתפתחות, ובטח סביב מגפה עולמית? תראי, זה ארגון מאוד מסואב, עם
אני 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 אעצור כאן בעניין הזה, אבל אם אפשר להימנע מארגון הבריאות העולמי ומארגוני בריאות וללכת בדרך יזמית, ואם אפשר בקרנות, יופי, אבל בעיקר ללכת במסלול יזמי ולא בכיוון של נועם פרופט. כשדברים כאלה נכנסים לתוך שיקולים של חברות מסחריות, השיקולים שלהם אחרים, הם לא יבואו בהכרח לטובת האנשים שראינו על המסך מאפריקה שבאמת צריכות את העזרה הזאת, אם הן לא יכולות לשלם. זה פשוט, אני יודעת שהכוונה שלך טובה, אבל זה מרגיז אותי כל פעם שאני שומעת את זה מחדש. למה? כי יש איזושהי הנחה, שאם אתה for profit, זה השטן, ואם אתה non-profit, עמותה, אז זה המלאך. אני עדה לכל כך הרבה שחיתויות שהיו ב-non-profit באפריקה. זה פשוט לא נכון. זה כאילו מין משהו נורא עתיק של concept של good and evil, של טוב ורע. השיקולים הם win-win. טוב, אנחנו נשמח לשמוע ממך גם בנוגע להאקתון הזה, שמממנת קרן קנדית שנותנת מיליון שקל לזוכים, וגם באופן כללי לגבי עוד מיזמים רפואיים כאלה. אני רוצה אבל להגיד כאן משהו מאוד מאוד חשוב. לסיים. כן, משפט אחרון זה שהדבר המדהים הוא שחברה ישראלית מנהלת את ההאקתון הזה, שזה בעצם נותן בעיניי תוקף לישראל כמרכז חדשנות, כי הם ניסו לעשות כל קורא, לא הצליחו להביא חדשנות בתחום הזה, ורק כשחברה ישראלית באה ועשתה האקתון וניהלה את זה ברמה הבינלאומית, הצליחו להביא באמת אנשים מוכשרים, ונקווה שנחולל אימפקט. כן, שיביאו לשינוי. תודה רבה, צמרת. תודה גם לך.